חבר הכנסת משה פייגלין, רצינו לדבר על באמת על אותה ישיבה, אבל בוא נתעכב דרגע על מה שסיפר לנו עכשיו ניר דבורי. 7 שעות חולפות מהרגע שבו מקבלת המשטרה ידיעה ראשונה, עד שבאמת מישהו במערכת הביטחון מתחיל להבין שמשהו כאן לא בסדר. כשמטיפים כל כך הרבה זמן לצעירים לא לעלות על טרמפים, ואנחנו מבינים את המציאות המורכבת ביהודה ושומרון, זה פשוט מחדל. תרשה לי קודם כל באמת לשלוח מכאן חיבוק גדול למשפחות. בהחלט. וברכת חזק ואמץ לכוחות הביטחון, וגם לראש הממשלה שצריך לקבל החלטות מן הסתם לא פשוטות בתקופה הזו. ובכלל נראה לי שלא זה בדיוק הזמן וזה בדיוק המקום להתחיל לבדוק את המבצעיות ואת הפרטים הטכניים של מה שהיה ומה שלא היה. אנחנו קצת מזדרזים מדי להיכנס ליער. אני מעדיף לדבר על ההיבט האסטרטגי של כל הסיפור, מה גרם לו, איך הוא נוצר, איך ניתן באמת היה למנוע אותו. אם היה מחדל ביטחוני, חזקה על כוחות הביטחון שיתחקרו ויבדקו את עצמם ויתקנו. מחדל ביטחוני מבצעי, אני מתכוון, כן. בהחלט זה נשמע כאילו שהיה כזה, אבל לא זו באמת הבעיה. אני גם, כשאתה מדבר על ההיבט האסטרטגי, אני אשמח לשמוע ממך מה אתה חושב לאור הדיווחים גם שאנחנו שומעים מאוהד חמו, שאנחנו אומרים התקיפות בעזה לא קשורות לאותה חטיפה, אבל אין באמת הבחנה כזאת בשטח. הרי האם אתה מניח עכשיו שאנחנו בפני בערה מאוד, מאוד גדולה? אני רוצה לומר לכם, אני שמעתי הערב יחד עם כל אזרחי מדינת ישראל שממשלת ישראל מטילה את האחריות על הרשות הפלסטינית. ובעיניי הטלת האחריות על מה שמכונה הרשות הפלסטינית אינה הפתרון, אלא סימפטום מובהק של הבעיה. משום שבמשך 20 שנה, מאז לחיצת היד המפורסמת של רבין וערפאת והסכמי אוסלו, אנחנו העברנו את הריבונות על ארצנו, הארץ שלנו, לאיזשהו גורם זר, ואת האחריות אליו, והתוצאה היא עוד ועוד טרור. וכל עוד לא נעשה היפוך מגמה פחות של... פחות טרור ממה שהיה לפני 20 שנה. הרבה, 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 ואני אומר עוד פעם, הרבה, הרבה, הרבה יותר ממה שהיה לפני 20 שנה. לפי כל פרמטר ובדיקה אפשרית. טעות מוחלטת. אין שום קשר, שום קנה מידה בין כמויות הטרור שהיו לפני אוסלו לכמויות הטרור שהיו אחרי אוסלו. והטרור הוא לא רק ביהודה ושומרון. שלי דדון לא נחטפה ונרצחה ביהודה ושומרון, היא נחטפה ונרצחה בחדרה, להזכירכם. כן, חבר הכנסת פייגלין, אני רוצה לומר רק משפט אחרון ברשותך. הדבר הוא מאוד מאוד פשוט. כל עוד לא נבטל את הסכמי אוסלו, נחיל ריבונות ביהודה ושומרון, ונושא הנשק היחיד בכל האזורים הללו יהיה חייל צה"ל ושוטר משטרת ישראל, הסיפורים הללו יימשכו. בימים האלה נחזור אליך, חבר הכנסת משה פייגלין. הזכירו שמדינה הטרמפים, אמרת לנו קודם על ישיבת מקור חיים, הגדרת אותה ישיבת עילית. כן. זה חלק בלתי נפרד מהמציאות של כל תלמיד ישיבה ביהודה ושומרון, טרמפים בשעת לילה מאוחרת, המחשבה הזאת ש... זאת אומרת, כן, שזה האמצעי היחיד? זה בהחלט כך, ואני מיד אתייחס לנושא של הטרמפים, אבל אני רק חייב לומר משהו לגבי מה שכתבכם אוהד דיבר קודם לכן. כשאתה לוקח אוהד מחבל בכיר, אתה מכנה אותו אלוף, למעשה מעמיד אותו ברמה אחת עם צהל, צפה להמשך החטיפות. ועכשיו לגבי הטרמפים. האיש הוא דובר מנגנוני הביטחון הפלסטינים. מנגנוני הביטחון הפלסטינים, זו בדיוק התודעה. אני לא תוקף אותך ולא מאשים אותך. הפלסטינים יש להם מנגנוני הביטחון והם מינו אותו, לא עד חמו. יצרנו כאן, נכון, יצרנו כאן תודעה שבה ויתרנו על ארצנו לטובת מה שאנחנו קוראים מנגנוני ביטחון. ריבון זר שהוא למעשה ארגון טרור, הפתח לשעבר. ועד רבה, תן לו את המעמד הצהלי. אני לא מתכוון להגן על אף אחד, אני רק אומר לך שהאנשים האלה סיכלו לא מעט פיגועים. המשך לתת לגורמים הללו, אני לא מאשים אותך, אני ברור לנו. הבה ונמשיך לתת לגורמים הללו, כן? שאנחנו כולנו יודעים בדיוק מי הם, את המעמד הצהלי, ובל נתפלא על החטיפה הבאה. בוא נדבר על מציאות הטרמפים שהיא בעייתית. נחשפה עכשיו מציאות מאוד בעייתית. תראה, כשאני התגייסתי לצבא, הג'ינגל שרץ בצהל היה, תן טרמפ לחייל. היום הג'ינגל שרץ בגלי צהל הוא, אל תעלה על רכב, אל תיקחו טרמפ, טרמפים אסורים לחלוטין. השאלה היא לא למה עולים על טרמפים, השאלה היא למה ב-20 השנים האחרונות טרמפים בארצנו נהיו דבר מסוכן. ולא רק טרמפים,
אתה כבר לא יכול לפתוח מרכול בלי שומר בכניסה. אתה כבר לא יכול לטעת שדה חיטה בגליל בלי שמישהו אחר יקטוף לך אותו. כן, אבל המציאות שנוצרה... המציאות לא נוצרה סתם, אנחנו יצרנו אותה. באף מקום בכלל מומלץ לעלות על טרמפים יום חמישי בעשר וחצי בלילה, זאת אומרת, זה לא עניין רק של יהודה ושומרון בהכרח, אלא השאלה... גם בתל אביב זה לא. נכון, נכון, אני מסכים איתך לחלוטין. אין כאן קו ירוק או קו מכל סוג שהוא. כן, זו שאלה... מדובר בהידרדרות מצב הביטחון. אנחנו הפכנו להיות אורחים לא רצויים בארצנו כולה. מרגע שנתנו את הריבונות בליבה לגורם זר, הפכנו להיות אורחים לא רצויים גם בחדרה, גם באפולה. טעיתי קודם, זה לא הרצח של שלי, לא היה בחדרה, היה באפולה ובכל מקום אחר. הסיטואציה הזאת, אנחנו צריכים להבין, הארץ הזאת היא או שלנו או לא שלנו. אי אפשר להחליט שאנחנו נותנים את לב ליבה של ארצנו, ארצנו שלנו, ארץ התנ"ך, לגורם זר, גורם טרור זר, ואז לצפות שהוא ישמור על ביטחוננו. יש תרבות שכנראה מאוד מאוד נפוצה בשטחים, של צעירים שעולים על טרמפים, ושוב, מסיבות שגם שמענו את מר הירשברג מתאר עכשיו, הרבה פעמים רוצים לצאת לבלות, וזה בסדר גמור. יש, אבל נחשפה כרגע איזושהי בעיה, ומה עושים עם המציאות הזאת? או הורה ששומע שילדו בשבוע הבא מסמס לו, אומר, אני בדרך הביתה, ולא יודע איך הוא, אם הוא הולך להגיע. אז שוב, ברור שבאופן טקטי, טכני, צריך לפתור את הבעיה, אני מניח שהורים, אני גם כן הורה לילדים כאלה ביהודה ושומרון. הורים יסיעו יותר את ילדיהם, יעשו כל מאמץ, אולי צריך להוסיף אוטובוסים, כל דבר טקטי צריך לפתור באופן המיידי, אבל אם אתה לא תכבה את האש, אלא רק תטטט את הגחלים מתחת לשטיח, הבית כולו יתלקח, וזה מה שקורה.